אנחנו מדברים על חשיפה שלנו כאן בסיפור המרכזי, חומרים שאנחנו מקבלים ומציגים, עבירות בנייה, חשד לעבירות בנייה חמורות, כך נגדיר את זה, של נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות ובעלת דוד בביתם בתל אביב. בואו נראה את הכתבה הזאת. ביתה של נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות בשכונת צהלה בתל אביב, בית פרטי בין שתי קומות. במהלך 2018 החלו בני הזוג חיות לבצע עבודות שיפוץ נרחבות בביתם. העבודות העיקריות בוצעו בקומת הקרקע. אלה ההתכתבויות במייל של מי שטיפלו בפרויקט, בין המהנדס והקבלן המבצע. נכתבו הנחיות וצוין במפורש שיש לתמוך בתקרה לפני ביצוע עבודת החיזוק. עוד צורפו סרטוטים של 10 עמודים והנמכת הרצפה. באחד המיילים דנו הצדדים בשאלות לגבי התכנון ההנדסי והריסת העמודים, וכך נכתב: חשוב לאפיין בקורות חיבור של פלחים מתאימים במקטע שבין עמוד להריסה מספר 3. האם קורת החיזוק בין עמוד להריסה 1 לבין פלטה מספר 2 יכולה להיות במקום 1? יש לאפיין עמוד חדש בפינת הבית בסמוך לעמוד להריסה 3. אלה כבר תוכניות הביצוע של השיפוצים שהגיעו לידינו. השיפוץ היה מורכב ויסודי מאוד. הוסרו 3 עמודים וקורות שתמכו במבנה, הורחבו פתחים, וכן הונמכה רצפת הבית בכ-30 סנטימטרים. לשון חוק התכנון והבנייה ברורה לחלוטין. לא יעשה אדם אחד מאלה ולא יתחיל לעשותו, אלא לאחר שנתנה לו רשות הרישוי המקומית היתר לכך, ולא יעשה אותו אלא בהתאם לתנאי ההיתר. שינוי פנימי, שינוי שאינו נוגע לצד החיצוני של הבניין, אינו פוגע בחזיתו או במראהו או בשלד הבניין, ואינו משנה את שטחה של הדירה. בדקנו גם מה אומרים בעיריית תל אביב, התקשרנו למשרדי ועדת התכנון והבנייה. שלום ותודה שהתקשרתם אל אגף רישוי ופיקוח על הבנייה. צהריים טובים. צהריים טובים. רציתי לברר בבקשה, אני רוצה לרכוש איזה בית בתל אביב, בית פרטי. עבודה בתוך הבית מצריכה היתר או ש... תלוי איזה עבודה. אתן לך דוגמה, משהו שאני יודע שאני צריך לעשות, זה להנמיך טיפה את הרצפה, איזה 30 סנטים, אתה יודע, זה ייתן קצת יותר גובה בקומת קרקע, ויש לי שם איזה עמוד, 2-3 גג להוריד. משהו כמו 30. זה חפירה לכיוון הקורות יסוד, אבל זה לא פוגע בהן, זה רק מעמיק. תמתין איתי שנייה רק רגע. וגם עמודים לא. אני אבדוק את זה. אוקיי. אוקיי, שנייה רק רגע. כן, צריך יותר. צריך יותר, זאת אומרת, אם אני, אתה אומר, צריך להוריד עמודים או הנמכת רצפה, אני חייב יותר. נכון מאוד. הבנתי. כי זה מה? כי זה שינוי במבנה עצמו? זה שינוי במבנה, שינוי בשטח. הבנתי. אפילו שזה בתוך הבית בקומה הראשונה. אפילו. בחזרה לבית משפחת חיות, זה צילום אוויר של המבנה בשכונת צהלה, ואלה כבר תמונות המתעדות את עבודות השיפוצים בתוך הבית שהגיעו לידינו. רצפת הבית הועמקה, עמודי תמיכה הוסרו, ובוצעו עבודות חציבה בקורת היסוד של המבנה. נודע לנו שכמה חודשים לאחר שהעבודה כבר בוצעה, פונים בני הזוג חיות ומגישים בקשה להיתר העבודות בביתם הפרטי. בבקשת ההיתר הם מציגים עבודות אחרות שהם מעוניינים לבצע, ובהן הקמת פרגולה, שינויים שאפשר לראותם, אבל קשה להסתיר. מתברר לנו שבבקשת ההיתר לעיריית תל אביב שהתקבלה ב-2019, בני הזוג חיות הציגו תרשים של הבית לאחר השיפוצים שבוצעו ללא אישור בשנת 2018. לכאורה, מבחינתם, זה המצב שהיה קיים מאז ומתמיד. אין זכר להעמקת הרצפה ולהסרת קורות תמך. וכאן, הנשיאה ובן זוגה הטעו לכאורה את העירייה ולא סיפרו על עבודות שכבר ביצעו שנה קודם לכן, עבודות שחייבו היתר בנייה. יתר על כן, בבקשה שהוגשה בשנת 2019, מבקשים בני הזוג חיות להרחיב את הפתחים שלכאורה כבר הורחבו. מן הסתם, סברו נשיאת בית המשפט העליון ובן זוגה שאף אחד לא יבדוק כמה עמודים יש בביתם, לכאן זז עמוד מסוים, ואף עין לא תשים לב שגובה הקומה הראשונה גדל. מי כבר יצליח להיכנס לבית של? כל זה קורה
בזמן שהשופטת אסתר חיות משמשת בתפקיד הרם ביותר במערכת המשפט בישראל, נשיאת בית המשפט העליון. אלה איפה העובדות? עובדות שחושפות כי בני הזוג חיות הציגו לכאורה מצג שווא בפני הרשויות. לא סיפרו שביצעו שיפוצים נרחבים, ולמעשה פעלו לכאורה בניגוד להוראות חוק התכנון והבנייה. לפני שנקריא את התגובה של נשיאת בית המשפט העליון, יש לך איזה נקודה שאתה רוצה לציין בבקשה שלך? קודם כל, תגובה ארוכה מאוד, היא מפרטת, היא לא מתייחסת להכל, אלא חלק מהדברים, אבל צריך לומר, נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, לא ידע עד לרגע זה שאנחנו מחזיקים בתמונות, בסרטוטים וההתכתבויות הפנימיות שלהם בנושא של הבנייה, ואני מעריך כמעט בטוח שהתגובה שלה הייתה נראית אחרת אם הייתה יודעת שיש בידינו את החומרים. בואו נראה את התגובה של נשיאת העליון. אסתר ודוד חיות. בביתנו הפרטי בתל אביב נערך שיפוץ שהחל ביולי 2018 והסתיים ב-2019, למעט הרחבת הפתחים שאליה נתייחס בהמשך. העבודות שבוצעו במסגרת השיפוץ עד מרץ 2019 מהוות שינויים פנימיים ואינן טעונות היתר. הן בוצעו בפיקוח אדריכלי והנדסי בזמן אמת על מנת לוודא שתהיה הקפדה מלאה על הוראות הדין ותוך הנחיית הצוותים לנהוג לחומרה בכל מקרה של ספק. מעבר לצורך ובאופן ספציפי יצוין כי העמודונים הפנימיים שאוסרו במהלך השיפוץ אינם מהווים חלק מתוכניות הקונסטרוקציה שמופיעות ביתר הבנייה של הבית, ועל פי חוות דעת הנדסית שהתקבלה תרם הסרתם, לא הייתה כל מניעה הנדסית או אחרת להסירם. אשר לעבודה בקורות היסוד הקרקעיות, מדובר בעבודה לחיזוק היסודות המקוריים, שאינה משנות ה-50 של המאה הקודמת, וזאת באמצעות עטיפת רשת ברזל ויציקת חיזוק עליהן. לא הייתה הסרה של היסודות המקוריים, ולא הייתה כל פגיעה או שינוי בשלד. כמו כן נוצקה רצפה לצורכי איתום והוחזר ריצוף על גבי היסוד המקורי, במקום שתי שכבות ריצוף שונות שהיו קיימות תרם השיפוץ. במהלך השיפוץ נוצרו פתחי עבודה כתוצאה מהעבודות להחלפת מסגרות הפתחים, אך המצב הושב לקדמותו עוד במהלך השיפוץ, ובסיומו כל הפתחים תאמו את היתר הבנייה המקורי בגודלם ובמיקומם. בניגוד לאמור בפנייתכם, הרחבת הפתחים בוצע רק בחודש ספטמבר 2019 לאחר קבלת היתר לכך. הדברים מתועדים וממוסמכים לרבות במפות מדידה שצורפו לבקשת היתר. כמו כן, במהלך חודש יוני 2019 וטרם קבלת היתר, בוצעה ביקורת של הפיקוח מטעם עיריית תל אביב לגבי המצב הקיים. הטענות שהועלו בפנייתך הן חסרות כל יסוד ונסמכות על מידע כוזב. אנו משוכנעים כי אם ייבחנו בעין מקצועית, הן לא יראו אור. הן לא יראו אור אם ייבחנו בעין מקצועית. וצריך לומר, השופטת נשיאת בית המשפט העליון, הגברת אסתר חיות, לא ידע שאתה מחזיק, שאנחנו מחזיקים בחומרים באותם צילים. ראו חושך, צריך לומר, העיניים המקצועיות.